מה זה מטה פיקסל ולמה זה חשוב ב-60 שניות? תחשבו שיש לכם אתר מכירות ואתם עושים קמפיין שיווקי במטה. איך אתם יודעים כמה לקוחות קנו את המוצרים שלכם באותו קמפיין? או כמה הגיעו לדף הקופה, לצ'קאוט בעצם, ולא השלימו את הרכישה? בשביל זה יש את מטה פיקסל. מטה פיקסל הוא בעצם קטע קוד קטן, אבל משמעותי מאוד, שאתם מוסיפים לאתר שלכם. ואז כשלקוח מבצע כל פעולה באתר שלכם שהגיע מאותו קמפיין שיווקי, המטה פיקסל מודיע לפייסבוק על אותה פעולה, ומכניס את אותו לקוח לאותה קטגוריה. למה זה חשוב? תחשבו איזה כוח יש לכם, שאתם אוספים נתונים על כל ליד שמגיע מהמודעות שלכם במטה. עם המידע הזה, אתם יכולים לשלוח פרסומות לאותם קהלים, להציע הנחות מיוחדות, או אפילו להזכיר ללקוחות המוצרים שהם מתעניינו בהם. או לדעת, אולי משהו באתר שלכם לא תקין. למה לקוחות מתעניינים כל כך במוצרים שלכם, אבל בקושי קונים? מטה פיקסל זה כלי מדהים וסופר חשוב, לכל מי שיש לו אתר מכירות ועושה שיווק מאומן במטה. זה היה 60 שניות על מטה פיקסל ולמה זה חשוב. נתראה בפעם הבאה.